אלה שתי חיות שונות לגמרי. אם נסתכל רגע על הפוקוס של הדאטה סיינטיסט, וחיים הזכיר את זה בתחילת השיחה, הדאטה סיינטיסט בא מרקע של מתמטיקה, של ריסרצ', הוא פחות מהנדס, הוא יותר סיינטיסט. וההבדלים הם לאורך כל הדרך. כשאתה אומר את המשפט הזה, מה המשמעות של זה? כאילו, מה זה אומר שהוא סיינטיסט? מה זה אומר במהות? כאילו, איך זה שונה מעבודת אינג'יניר? אז אם נסתכל למשל על ה-deliverables שדאטה סיינטיסט נותן, הוא חוקר את הדאטה, הוא מכיר טוב את ה-business use case, והעבודה שלו היא מאוד מאוד לוקלית. כלי עבודה בדרך כלל של דאטה סיינטיסט זה ה-Jupyter notebook, הוא עובד בפנדאז, הוא לוקח איזשהו סניפט של דאטה או את כל הדאטה, אבל עובד עליו מחקרית, וכשהוא מסיים יש לו איזשהו מתכון לאיך ML אמור להתנהג. אבל זה לא פיצ'רים בפרודקשן. בעצם מה שהמהנדס עושה, ה-ML engineer, הוא מתרגם את הריסרצ' לביזנס ואליו, בעצם לפיצ'רים בפרודקשן, והמדדים שמעניינים את האנג'יניר לעומת זאת זה בדיוק בז'רגון שלנו, של software engineering, consistent, availability, throughput, כל ה-deployment cycles למיניהם. ה-ML engineer הוא software engineer לכל דבר. אוקיי. חיים, כאילו, שאלה קצת מזווית דומה, אבל אתה יודע, יש הרבה אנשים שמתלהבים מהמקצוע הזה, דאטה סיינטיסט. אתה חושב שאם אני מפתח בקאנד, אני יכול להפוך להיות דאטה סיינטיסט? קודם כל, אתה יכול להפוך להיות מה שאתה רוצה. כן, את הדרך תמיד אפשר לעשות, ולהפוך, אני לא יודע, אני החלום שלי להיות טייס, אין קשר לאנג'ינירינג, ולא יודע, אני צריך ללמוד אבל את הכל מההתחלה. העניין הוא שכמו שבעצם כבר אמרנו, הסקילסט של דאטה סיינטיסט הם שונים מסקילסט של בקאנד אנג'יניר. זאת אומרת, אתה מעט מאוד ממה שלמדת עם השנים והניסיון שצברת כאנג'יניר, תוכל להביא אותו לעולמות של דאטה סיינס. רוב הזמן שלך יושקע במחקר, באלגוריתמיקה, במתמטיקה, בהבנה של הדאטה והבנה של הביזנס, אתה פחות תביא את היכולות שלך האנג'ינירי יוצא, בוא לידי ביטוי מדי פעם, אבל לא לשם כך בדרך כלל סוחרים את החברות סוחרות את היכולות שלך. הרף כניסה הוא בעצם לימוד מתמטיקה גבוהה, לא? נכון, נכון. הרף כניסה בעצם הוא יש פה המון למידה שהיא למידה של תחומים שונים. לעומת זאת, machine learning engineer זה כבר חיה שהיא איפשהו בין לבין, והיא מאפשרת לך להביא את היכולות שלך כסופטוור אנג'יניר לתוך הפרויקטים של משין לרנינג ולהישאר באזורים של משין לרנינג. ולכן אני שוב פעם, זה איך שאני חושב, אני חושב שכאילו המרחק בין בקאנד אנג'יניר למשין לרנינג אנג'יניר הוא הרבה יותר קצר מאשר מבקאנד לדאטה סיינטיסט.